פוטושופ אקספרס היא אפליקציה של חברת אדובי, שמאפשרת לכם לבצע עריכות מאוד מאוד איכותיות במובייל שלכם זה בעצם גרסת המובייל של פוטושופ יש המון המון כלים שמאפשרים לכם לבצע פעולות עריכה די מורכבות ומניסיון שלי אלגוריתם העיבוד שלהם מוצלח הרבה יותר מהרבה אפליקציות אחרות ורואים את זה בעיקר במקרה קיצון אז איך עובדים עם פוטושופ אקספרס בואו נראה מיד כשפותחים את פוטושופ זה המסך שאתם תראו ומיד לאחר מכן התוכנה תפתח לכם את כל התמונות במכשיר שלכם, יש לכם אפשרות ללחוץ למעלה ולבחור מקורות שונים, למשל מהגלריה של התמונות שלנו, לפי תיקיות וכן הלאה, לבעלי אנדרואיד, אפשר כמובן לבחור את התמונה שאתם רוצים לערוך, על yeah. ידי לחצן השיתוף לשתף אותה עם תוכנת הפוטושופ אקספרס, וכך בעצם לפתוח אותה באפליקציה ישירות. איך נראית התוכנה? למטה יש לנו... מגוון של לשוניות, כמו למשל הלשונית דיפולט הזאת, שהיא כל מיני אפקטים או פילטרים מוכנים מראש. מה שאתם רואים כאן כרגע זה כל מיני אפקטים שונים של אור ושל טקסטורות, כלים של חיתוך ואישור התמונה שלנו, והאייקון הזה של תיקונים שונים, החל מתיקוני בהירות וחשיפה וצבע וכן הלאה, יש פה כמובן ספליט טון, בלור ווינייט, אבל זה דברים אחרים, אנחנו נשאר עם קורקשנס. כלי של תיקון, מברשת התיקון שעוזר לנו לתקן ולהעלים פרטים שלא רוצים, עיניים אדומות, הוספת טקסט, מדבקות ומלא מלא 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 דברים, ואנחנו רוצים לדבר על תיקון תמונות, על עיבוד תמונה ולא שאר האפקטים המוזרים שיש פה. אז נתחיל, נתחיל דבר ראשון עם כלי החיתוך שנמצא כאן. ברית המחדל היא free size כמו שאתם רואים כאן, ובעצם מאפשרת לנו לחתוך את התמונה כמו שבא לנו, פשוט אפשר להזיז את המסגרת לאן שאנחנו רוצים ולקבל חיתוך כמו שבא לי. נלחץ פה למעלה על undo, יופי. הדבר הבא שאני יכול לבחור מפה זה כמובן פורמט אחד לאחד, או אם אני רוצה לשמור על היחס המקורי של התמונה אז על אוריג'ינל, ושלל אפשרויות אחרות שיש פה פשוט לגלול ולראות. בשביל לצאת מכלי החיתוך, אל תעשו x כי זה יוציא אתכם מהעריכה, פשוט תבחרו כלי אחר. במקרה הזה בואו נבחר את המכוון של העריכה, של ה corrections ונגיע לפה. דבר אחד קטן, ביחד עם כלי הקרופ יש פה את הרוטייט, מאפשר לנו על ידי גרירת המכוון פה ליישר את התמונה שלנו. יש פה גם לחצן אישור אוטומטי שמנסה ליישר אוטומטית לפי התוכן, פה התמונה די מפולסת אז אין בעיה. יש פה סיבוב מלא להפוך משמאל ימין ימין לשמאל וורטיקלית. דבר נחמד שיש פה גם זה טרנספורם, אם צילמתי והתמונה שלי קצת אה, התאוותה, אני יכול על ידי בחירה במכוונים האלו. ליישר את הפרספקטיבה. זה לגבי הרוטייט. בואו נחזור לתיקונים. אז בקורקשן יש לי פה מספר מכוונים, נתחיל דווקא עם האקספוז'ר. כשאקספוז'ר, כש-exposure, משהו מאפשר לי, שימו לב, צד אחד בהיר, צד אחד כהה, זה כבר רומז על מה הולך להיות פה. אם אני לוקח את המכוון ימינה, זה מרים את החשיפה, את האקספוז'ר, ומבהיר את התמונה, שמאלה, מוריד את החשיפה ומכה את התמונה. אז זה לגבי זה. קונטרסט מעלה את הניגודיות. או מוריד את הניגודיות בתמונה, בהתאם לצורך. Highlights עוזר לה, לטפל אך ורק באזורים הבהירים בתמונה, ותראו איזה עבודה יפה הוא עושה, אם נתמקד שנייה פה, זה האזורים הכי בהירים בתמונה. אם אני מוריד את ה תראו איזה יופי הוא משחזר פה מידע של פרטים שלא היו. זה דווקא נותן איזשהו... נוכחות יותר לאזורים הבהירים, ויכול מאוד לעזור כשיש לנו אזורים בהירים מדי בתמונה, אנחנו רוצים טיפה לשחזר אותם שלא יהיו לבנים שרופים. כלומר שאם אני מרים את זה יותר, אז אני הורג להם את הצורה, וזה בעצם לגבי ה-highlights. Shadows עושה את אותה פעולה של טיפול אך ורק באזור מסוים של גוונים, וכבר מהשם שלו אפשר להבין שהוא מטפל רק בשדוס, באזורים המוצללים, זה נמצא פה, ותסתכלו, אני מרים את מכוון השדוס, ובעצם מקבל מילוי. או תאורת מילוי באזורים הכהים. תראו איזה יופי זה לפני וזה אחרי. אז זה לגבי highlights ושנרס. ווייטס ובלאקס מטפלים באמת באזורים הכי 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 לבנים או הכי בהירים שיש בתמונה וכמעט לא נוגעים בשום גוון אחר, כנ"ל הבלאקס. אם נסתכל פה, נסתכל בווייטס ומוריד את הווייטס, הוא בעצם משפיע אך ורק על הגוונים הכי הכי בהירים בתמונה. כנ"ל לגבי הבלאקס, הוא משפיע רק על האזורים הכי כהים שיש בתמונה. זה בעצם משפיע רק עליהם, שזה בדרך כלל ככה אזורים חשוכים מאוד מאוד מאוד. כך או כך, ווייט ובלקס יאפשרו לכם לטפל באמת באמת בקצוות הבהירים ביותר, או בקצוות הקהים ביותר של התמונה. דבר נוסף שיש לנו כאן זה הטמפרטורה והטינט. שני המכוונים האלו אחראים על איזון הלבן, על הווייט בלאנס בתמונה. כשאני לוקח את המכוון שמאלה, אנחנו מקבלים תמונה מקוררת יותר, זאת אומרת מוסיף כוונים קרים יותר לתמונה, וימינה לכיוון הצהובים לתמונה. מקבלת גוונים חמים יותר. בצורה הזאתי אפשר בעצם לטפל באיזון הלבן של התמונה שלנו. לפעמים, כשאנחנו משתמשים בטמפרטורה, בכלי הטמפרטורה, מקבלים איזשהו גוון ורדרד ירק רק, רק בתמונה, וכאן נועד לנו הטינט כדי שנוכל לאזן ולטפל בזה במידת הצורך. במקרה הזה אין צורך באיזון לבן, כי הצבעים הם כמו שרציתי, ולכן אני לא אגע בזה. דבר נוסף שיש לנו זה Vibranse ו-Saturation. Saturation זו רוויה. כשאני מרים Saturation, כל הצבעים מקבלים את אותה כמות רוויה. זאת אומרת, אם הרמתי פה, כמו שאתם רואים, 77, כל הצבעים קיבלו פלוס 77 לצבע שלהם. אגב, אם אני מוריד את הערכים של ה-Saturation, אנחנו יכולים להגיע לתמונה שחור-לבן, וכמובן, להחליש טיפה את הצבעוניות. אז זה מה שעושה סטוריישן. עכשיו, אני מרים סטוריישן וקיבלתי פה צבע מאוד יפה של השמיים. הבעיה שמה שקרה פה, כל האזורים האלו קיבלו רוויה קצת יותר מדי ממה שרציתי. למקרים כאלה יש לנו את כלי ה-vibrance. vibrance מה שעושה בעצם, הוא מגביר רוויה, קודם כל בגוונים לא רבועים, ותסתכלו, אני מרים, השמיים קיבלו חיזוק, אבל... הצהוב של הצילייה פה והאופנוע עצמו, פחות קיבלו חיזוק של הצבע. אז בעצם וייברנס עוזר לנו קודם כל להעלות רוויה בגוונים לא רבועים, ועוד דבר שהוא עושה הוא מנסה כמה שפחות לנגוע בגוון של אור, בסקינטון. וזה טוב כשאתם רוצים לצלם מישהו, או ציינתם מישהו על רקע של נוף, אתם רוצים לחזק טיפה את הצבעים של הנוף, אבל פחות את האזורים, את הצבעים בפנים של הבן אדם. שימוש נוסף שאפשר לעשות עם וייברנס, והסטוריישן זה לבוא לסטוריישן. טיפה להחליש את הגוונים, ואז להגיע לווייברנס ולהרים את זה, ובעצם לקבל איזשהו איזון אחר של רוויית הצבע. אז לגבי כלי העבודה הבסיסיים שיש לנו, דבר נוסף שיש, זה כלי ה-Clarity, שבעצם עוזר לנו לקבל הדגשה של טקסטורות בתמונה. אני אבחר קלריטי וארים אותו, ותראו איזה יופי הוא הדגיש פה את הטקסטורות. ממש הוציא ככה פרטים בתמונה שלנו, חשוב לא להגזים עם זה, כי לפעמים זה נראה לא טוב. אם לוקחים את זה הפוך, זה עושה בדיוק ההפך, וגם לא נראה טוב, עוד פעם, תלוי בשימוש שלכם. זה בעצם מה שעושה ה-Clarity, מדגיש טקסטורות בתמונה שלנו. בואו נראה איך זה נראה פה, תסתכלו, אני אראה את קלריטי, זה מאוד מאוד הוסיף לטקסטורה כאן של האבן ולשער מתכת הזה, לפני ואחראי. שרפן זה הכלי שעוזר לנו לחדד את התמונה שלנו. בעצם, חידוד אנחנו עושים בדרך כלל בסוף, ואם תשימו לב, אני עושה דאבל קליק פה בשביל להגיע ל-100%. גם קלריטי וגם שרפן, תעשו כשאתם צופים בתמונה ב-100%, אחרת לא תראו את ההשפעה ואתם תוכלו להגיע לחידוד יתר. אז בשרפן, ברגע שאני... בואו נבוטל רגע את הקלריטי, נגיד שנוכל לראות את זה אה, מאוד יפה. דאבל קליק, ואני ארים את מכוון השרפן, ותראו איזה יופי ואיזה חדות. קיבלנו בתמונה. זה בדרך כלל דבר שאנחנו נעשה בסוף, ובצורה הזאת, נוכל לטפל בתמונה שלנו ולחדד אותה לקראת השמירה. כל מה שנשאר זה ללחוץ על Next ולשמור את התמונה שלנו, אפשר לשתף אותה בוואטסאפ, ג'ימייל, אינסטגרם או סייב טו גלרי, ואז הוא יפתח, ישמור את התמונה מחדש, זאת אומרת כקובץ נפרד חדש עם התיקונים, ישירות יש לתוך הגלריה שלנו. אז איך בעצם... ניגשים לערוך תמונה בפוטושופ אקספרס, בואו ניקח את הפריים הזה, נעשה שוטף, כי אני באנדרואיד, ונשתף את התמונה הזאתי על ידי אפליקציית פוטושופ אקספרס, מה שאומר שהוא יפתח את, התוכנה, את התמונה כבר לעריכה בתוכנה. אני אגש קודם כל למכוון ה-Corrections שלי. כמו שאנחנו רואים כאן, יש לנו אזורים מאוד בהירים מאחורה, ואזורים קהים פה בתמונה. ניגש פה למכוון ה-Corrections ונראה איך אנחנו ניגשים. בעצם אין לי מה להתחיל עם Exposure בעצם להבהיר את הכל, כי... זה לא מה שאני רוצה. איך אני מנתח תמונה כזאת? יש אזורים בהירים שאני רוצה לשמור עליהם, ויש את האזורים הכהים, ולכן אני אגש לשדאוז, ואבהיר את האזורים הכהים בתמונה, ותראו איזה יופי זה נהיה. האמת שאני רוצה גם לנסות טיפונת להכהות פה את האזורים הבהירים, ולכן מה שאני אעשה, אני אגש להיילייטס, אני אעשה טיפה להחליש אותם. הופה, הנה קיבלנו קצת יותר גבנים פה, וזה יפה. אוקיי, okay, אולי בכל זאת אני ארים קצת את ה עכשיו. בשביל לאזן את התמונה, במידה ואיבדנו את הניגודיות אפשר להיכנס לקונטרסט ולהוסיף קצת ניגודיות לפני ואחרי וזה נראה טוב. אז זו בעצם העריכה שיש פה, אני אגש גם אל הטמפרטורה בשביל ה-white balance וטיפונת, ננסה לחמם את התמונה אולי אפילו יותר, כן, זה די יפה, טינט, נוריד טיפה את הגוון הוורדרט שהיה פה, לפני ואחרי. וזה נראה טוב. מבחינת צבע, אם אני אלך לסטורשן והרים, זה נראה זוועה, אם אני אוריד, זה גם נראה זוועה, ולכן אין לי שום מטרה להשתמש בוויברנס, הצבעים פה מס... אה, בסטורשן הצבעים פה מספיק רבועים, אני יכול לעשות טיפה להרים וויברנס, טיפואנט, טיפואנט לחזק את הצבעוניות, זה לפני וזה אחרי, ושוב פעם, אין באמת צורך בזה, אלא טיפה להקפיץ את הצבעוניות. זהו, כל מה שנשאר לי כרגע, זה להיכנס פה. ולבחור ב-Clarity, בשביל להדגיש טיפה את הטקסטורה פה של העץ, וקצת את מה שקורה פה בצמחייה הזאתי. אז אני אלך ל אני אעבוד דאבל קליק ב-100% גודל, ואני את זה טיפה, ותראו איזה יופי נגיעה קטנה, וזה כבר הוציא קצת יותר מהטקסטורה של העץ. בוא נראה איך זה נראה פה למטה. אוקיי, בוא נראה. כן, זה ככה טיפה פותח את האזורים, אני מדגיש טיפה את ה... חומריות שיש שם, וזה מאוד יפה. צריכים להיזהר, אמרנו, עם אה, נושא ה-Clarity, כי אם אני אומרים Clarity יותר מדי, זה די עושה לא טוב לפנים של המצולמת שלנו. מה שכן, אנחנו נוכל לחלל את התמונה לקראת הסוף, אבל נחכה עם זה רגע. מה שאני רוצה לעשות זה להעיף פה את הקשקוש הזה, את השקית הזאת שהייתה פה, ולכן אני אבחר בכלי התיקון פה, שנראה כמו פלסטר. מה שאני עושה עם המכוון כאן, אני בוחר את הגודל. של כלי התיקון, אני אבחר כלי שהוא כמעט בגודל של האובייקט שאני רוצה לתקן, וכל מה שנשאר לעשות זה ללחוץ, וזהו. בתוכנה מעלימה, את הקשקוש הזה שהיה פה, את האלמנט הלא רצוי, בואי נעשה גם את זה להעיף, אני אקטין טיפה, לחיצה, וגם כאן, וכאן, וזה נעשה מאוד מאוד יפה, ומאוד מאוד בזריזות. מה שנשאר לי עכשיו זה לסגור את התמונה, אבל רגע לפני שאני סוגר אותה אני כן אחזור פה לחידוד. אני אעשה דאבל קליק ואני אנסה לחדד את המצולמת שלי. חידוד עושים בדרך כלל בסוף, ככה אני עושה. אני מרים את כלי החידוד, לפעמים לוקח לו זמן להגיב, אז תעצרו קצת, תנו לראות לרענן את התצוגה ואז תראו. אני מרים ותראו איזה יופי של חידוד קיבלנו. זה בלי וזה עם. וזהו, בעצם בצורה הזאתי סיימנו לטפל בתמונה. ככה היא נכנסה וככה היא יוצאת. כל מה שנשאר זה לעשות נקסט ולבחור לשמוע את התמונה בגלריה. ברגע שהתמונה נשמרה אפשר לחזור אחורה, להמשיך לערוך אותה אם אנחנו רוצים בשביל לייצר גרסה נוספת וכן הלאה. זה לגבי העריכה הבסיסית בפוטושופ אקספרס.